הנכון בבברלי הילס. הפלגה חלקה! וילשר, אנחנו לא מפליגים לשום מקום, אנחנו עוגנים! אז לכן זו הפלגה חלקה. לוואי שאבא כבר ישיק את הספינה הגדולה למים, הסירונת הזאת משעממת אותי. קאוואבנגה! מדהים, רדלי. זה כלום, סוויץ'בורד. רוצה לראות קטע באמת באמת מגניב? תראי את טרוי. או. איך זה את לא מתלהבת, ביאנקה? להתלהב? הוא אפילו לא קרץ אליי בדרך למטה. אימאלה! מה זה? הצילו, שמישהו יציל אותי, הצילו, שאני אמות, אימאלה! או, הצילו, ימיים! או, שאני אמות! זו טרה! טרה! הצילו! מישהו! אל תדאגי, טרה! אני אציל אותך! ייי! כל הכבוד, יש! איזה מזל. וואו, זה היה ברגע האחרון. איזה סיפור! טרוי ג'פריס הציל יפהפייה טובעת! יפהפייה! בטח, נסיכת הנילוס! היי, ביאנקה, אני מריח פה קצת קינה. קינה? אני? זה ללא ספק מגוחך. אני מקנאת בגלל טרוי. איך פירס העלה בדעתו שטות כזאת ממש? לי אין שמץ של מושג. חייבת להיות איזושהי דרך לגרום לו לשים לב אליי. תלבושת חדשה למשל. לא, זאת מתוחכמת. זאת עדינה. זאת יפה מדי. זאת! זאת השמלה! טרה הייתה ממש במצוקה, וטרוי בא והציל אותה. אין שום סיבה שזה לא יקרה שוב. וילשר, אני רוצה שאתה תחטוף אותי. לחטוף אותך? כן, אבל לא בשמלה הזאת, זה מגוחך. נכון, אף פעם לא התאים לי סגול. שים לב לתוכנית. אני יושב לי כאן, משועממת למדי, כשאתה פתאום תרים אותי ותברח איתי בריצה. תוכל לזכור את זה? איך אוכל לשכוח? אני כבר חולם על הרגע הזה שנים. יופי, אז קדימה. הצילו שמישהו יציל אותי. אתה גס! תוריד אותי אבל מיד! מה שתגידי. מוח של סיפור! מה אתה עושה? תרים אותי! חבל שאת לא מצליחה להחליט. נו, מה דעתך? שהגיע הזמן לזכור מישהו יותר מקצועי. כלומר, את מתכוונת לביים חטיפה כדי שאיזה בחור מטושטש יבוא ויציל אותך? אבל זה לא מוסרי, זאת הונאה! ביאנקה, היית יכולה להיות סוכנת מעולה. תודה רבה, דוד סידני. אל דאגה, מתוקה, אני אשיג לך את השחקן הכי טוב בהוליווד. חשוב לי רק שיראה אמין. יהיה בסדר, מותק, הוא יהיה משכנע כל כך שאת בעצמך תתבלבלי. תודה, דוד סידני. ידעתי שאני יכולה לסמוך עליך.
אל תטרח להתקשר, דוד סינדי. אני לוקח את העבודה. האחיינית שלך תהיה כל כך מופתעת. בוא הנה, פחדן! פחדן? איזה רעיון גנוב! בונזאי! זאת הייתה הנהיגה הגרועה ביותר שראיתי בחיים. תודה, טרוי. גם אתה די גרוע. רוצה עוד פעם? אם אתה רוצה. מעניין למה הוא מתעכב. מי מתעכב? סתם. או, זוועה. עדיף לאכול פחות גלידות, ביאנקה. או, שאני אמות. זה היום ונורא. אוי, שטר המותק, איך את יכולה להגיד את זה? את פשוט במיטבך. אז זהו, גן עדן. תמיד שאלתי את עצמי איך הוא ייראה. מטריף, לזה אני קוראת כיף. אז מה, בא לך להיחטף, אה? או, סוף סוף נזכרת לבוא, אה? זאת אומרת... או, לא! איי! עזוב אותי! חיירה! אני לא זוכרת שהיה מתקן שעשועים כזה. זה לא מתקן! חתיכת פרה מטוגנת, חוטפים אותי! תקריאי לטרוי! חטיפה? או, שאני אמות! הצילו! הצילו! מישהו! במיוחד טרוי! הצילו! הצילו! יופי, תוריד אותי. הם קלטו את הרעיון. אני נותן פה את הפקודות. אני לא מבינה למה דוד סידני שכר אותך. אתה אפילו לא מתנהג כמו פושע אמיתי. שתקי, או שאני אהפוך את הפנים שלך להמבורגר. או, זה קצת יותר טוב. תעבוד על זה. כנסי למכונית. אתה לא ממש רציני. שאני אסע במכונית העלובה הזאת, במותק ניסע בלימוזינה שלי. אה? רק רגע, מה? כולם, בואו מהר! טרה, מה זה? מה קרה? זו ביאנקה, היא... היא... מה, נחמדה? לא, לא, היא... נבלה? לא, היא... נחטפה! אוי, היונה שלי נחטפה? טוב, בובה, זה המחבוש שבו אני שם אותך. בחורבה, העלובה הזאת, שכח מזה. מה זה? זה מה שאני הייתי קוראת מחבו, יקירי. הטירה של המועדון. היי, בואי הנה, את האסירה שלי! כנראה שכחת, אני הבוסית פה. ואני הייתי מעדיפה להיות שבויה במגדל הצפוני. הנוף שם יפה יותר. שימי, קוקי, אני... אל תעמוד לי ככה, קשור אותי. נו כבר, תזוז. לא, לא בצורה כזאת. תרשה לי להראות לך. הנה, רואה כמה זה קל. עכשיו, אתה חושב שאתה יכול להסתדר עם זה בעצמך, חוטף שלי? אתה אמור להיות שחקן מקצועי, דבר בקול. היגוי ברור. תגידי את האמת, בובה, באיזו מאפיה את עובדת? או, איכס, אל תגיד אף פעם את המילה המגעילה הזאת לידי. מה, מאפיה? לא, עבודה. אני מזהיר אותך, מותק, אני פושע מסוכן. אני נבל,
גנב, חרה של בן אדם! זהו, כן, אתה נכנס לזה! ביאנקה, או תעשה ממך פושע אמיתי? הייתי צריך להישאר במיטה הבוקר. נו, יש משהו? חיפשנו בכל מקום ואין זכר לביאנקה. אוי, נסיכתי חסרת הישע. ומה עם החוטף האכזר מכאיב לה? אל תדאג לביאנקה, יש לה ציפורניים. היי צעירים, כאן הכתבת הנועזת שלכם מביאה לכם סרט נדיר שבו מצולמת ביאנקה דופרי החטופה. ווילשר, תגביר בבקשה את הקול. בטח פירס. אצילו! אם מישהו רוצה לפדות אותי, מדובר בסכום צנוע של 3 מיליוני דולרים. אני היה לאיש של המועדון, יפה וזוהרת, למרות מצבי הקשה. 3 מיליוני דולרים? מה נעשה עכשיו? כל הבנקים סגורים. אבל יש לי דן חסכן. הנה המפתח. רדלי, אתה וסוויץ'בורד תיקחו את הגלשקופטר. ניקח בגדול. בוא איתי, סוויץ'בורד. שהסירה הזאת תהיה מושלמת, כמוני, כשטרוי יגיע הנה. שמעי קוקי! אני אומר לך, בפעם האחרונה, אני חוטף אמיתי! כן, כן, אתה מתקרב לזה! אתה חייב להרגיש את התפקיד! או, יופי! הנה מתקרב טרוי עם הכופר! הגיע הזמן! אוקיי, רדלי, זרוק את הכסף! אוקיי, אתה הבוס הפעם! שימו לב, ים של כסף יורד מהשמיים! מתחכם, אה? תחזיקי מעמד, אני אציל אותך! זה מדליק! תורי חתיך הכי מדהים בבברלי הילס, טס בעקבותיי! טוב מותק, נמאס לי מהמשחקים האלו! אני הולך הביתה! בשום אופן לא! דוד סידני שכר אותך ליום עבודה שלם! על מה את מדברת? מצוין! עכשיו אתה ממש מכניס את עצמך לתוך התפקיד! אמא! כאן סוויץ'בורד עם החדשות האחרונות מפרשת החטיפה. בדיוק מתחתיי, ביאנקה דוברי מנסה נואשות להימלט. אוקיי, רדלי, תוריד את הסולם! תפסי, ביאנקה! עדיין לא, תודה! היי, מה את עושה? את משוגעת! כן, משוגעת עליו. קדימה, טרוי! תמשיך ככה! תמשיך גם אתה! פירס, תפוס את ההגה! אוקיי, אני בא! וואו, דיברנו על מבצעי חילוץ נועזים, וטרוי עושה סקי מים בעקבות הסירה, יחס. או, זה גדול! יש לנו כיסוי תקשורתי מלא! תקפצי ביאנקה, אני אתפוס אותך! אבל קודם כל נשיקה, שתשודר בחדשות הלילה! או? ביי ביי! ביי ביי! נראה כאילו איבדת את הקשר עם הבנות, בחור. גדול, לכדנו אותם במפרץ הזה. שימו לב, אתם מוקפים. תנו את ביאנקה. לתת אותה? אני מוכן לשלם שתיקחו אותה. זה מה שאתה חושב.
טרוי, הצילו טרוי! אחי, זה רציני הפעם! ביאנקה שלי היקרה, לא רואה שוב את החיוך המתוק שלך. איזה מזל, אני יודעת לאן המנהרה מובילה. לאן? זה לא נפלא? זה לא הכיף הכי גדול שאי פעם היה לך בחיים? מה עשיתי שזה מגיע לי? מצד שני, מה לא עשיתי? מה אתה חושב שאתה עושה? משחרר אותך. את חופשייה כמו ציפור. עופי מכאן.